בסיבוב הראשון זה נגמר 95-93 לאשקלון בירושלים. הולך עכשיו עם נעימי, ונדל בפנים, נעימי רוצה לבד ושם את השניים הראשונות שלו, מחליט את עצמו טוב לעניינים. עם מיטשל יורדים מתחת לדקה עד לסיומו של הרבע הזה, מיטשל לזריקה קשה שנכנסת לו בסיבוב, פיידווי לאחור, איך הוא נכנס? שמונה לזרוק, נעימי נדבק אליו, סקין משחרר כדור, שנכנס לו! או מיטשל, צמחון ברחוק, לא את סקין, חופשי. גם סקין, אבל החלטה טובה, ברקוביץ' חודר, שם שתיים ואבא פיקי מוחא כפיים שם בקהל. ואו גרנפלד, לקדיר, נעימי. קדיר עודף את הכדור הזה וזה נכנס לו. גרנפלד חופשי מרחוק, אבל קדיר מנסה בכוח. אין שום חדירה בהגנה, שום דבר. שוב, גם אין ירידה להגנה. נכון. ואשקלון מענישה, ואשקלון ביתרון. אמסלם פה קופץ מהספסל עם האגרופים לשמיים. ועדיין ירושלים לא יכולה לקלוע 4 נקודות ב-7 דקות. ניב ברקוביץ', אין כדור חוזר לאשקלון, יש את מקיימי עכשיו, לגוני ישראלי. מקיימי. אני לא מבין מה זה המקיימי הזה. אני גם לא. תהרוג אותי, ראיתי אותו כבר 4-5 משחקים, אני לא מבין, אבל אני מבין מה מיטשל עושה פה, ואני מבין מה זה הטירוף כאן באשקלון, שדורסת עכשיו את ירושלים, עולה לפלוס 10, 23-4 ברבע הזה, שמעתם נכון. דקה 07 על השעון, 43 אשקלון, 29 ירושלים. תנסה למזער קצת נזקים, מקיימי. מקבל איזה חזרה מקיימי. לוקח זריקה לשלוש, וקולע. השריקה הייתה עוד לפני שהכדור הגיע ליד. הנה, קדיר מצליח לחדור עם זה פנימה. זהו. סיומה של המחצית הזו. אשקלון 45, ירושלים 32. תוצאת הרבע הזה, פשוט לא להאמין. 31-9 לאשקלון. קיימי, מדייק. אשקלון נרדמה שם, לא ברור מה קרה. שחקן כולה בצבע, כאילו זה גן חול. וללכת עם הכדור הזה שלושה מול שניים, מוריד אותו ללימונד מהפינה, ורביב לימונד עם השלשה. סיפון. קדיר בצד השני, כל הדרך כדי להניח שתיים. קיפוץ על הספסל עם שלוש עבירות. אלישי לדעתי לא מסר כדור כבר מחצית. ושטחון גומר את זה בצד השני. רואים את זה יותר מדי שבמעט שניות על השעון מכניסים את הכדור דווקא לשחקן שלא יכול להקפיץ. ומה תגיד על גוני ישראלי שלא מסתכל על השעון? הוא רכז, לא? הוא אמור להסתכל על השעון. רוברי. תרבות טובה שמה של קדיר. לא קינגסווס. מאבד אותו, ירושלים עכשיו עם שלושה. עד הסוף, יש כאן נקודות וגם עבירה. סקין, טוני סקין ממש עושה מאמצים להחריב את המשחק של הקבוצה שלו. ממש. לקדיר. גרנפלד. מדייק. זה חד ספרתי. סיפון. שש לדרוק. מדייק. נעימי עכשיו, מעביר את זה לקדיר, מגיע סטרוברי, חופשי לזריקה לשלוש, וזה נכנס לו. קילינגסוורט ממתין שם, ממתין בעדינות, גם הוא, גם סקין לא יצאו אליו, הוא סיים את זה יפה, סטרוברי לוקח את המשחק עליו. אי אפשר לבקש הרבה יותר משחקן צער שלך. זהו, מסמר אחרון, גם הוא שותף לחגיגה. שתי שניות אחרונות, זהו, שם רזים הנקודות. 83-74, אשקלון מכניעה את הפועל ירושלים. ניצחון חשוב לאלפסי, אשקלון חוזרת לנצח, חוזרת לחיי, חוזרת להראות את הכדורסל היפה שאהבנו בתחילת העונה.